שלום וברוכים הבאים לסרטון השבועי. זה הסרטון הראשון בסדרת סרטונים בהם אני אדבר איתכם עברית ולא אנגלית, כדי שתוכלו לשפר את ההבנה שלכם בעברית. באופן טבעי, אם אתם לא יודעים עברית בכלל, וגם אם אתם יודעים עברית בסיסית ביותר, סביר להניח שלא תבינו את רוב מה שאני מדברת בעברית. זה ברור. בדיוק בשביל זה יש לכם שני סטים של כתוביות. תרגום לאנגלית של כל מה שאני אומרת, ועברית פונטית באותיות באנגלית. יש יתרון עצום בלהקשיב לדוברת עברית ישראלית כמוני שמדברת ברור ולא מהר מדי, תוך כדי שאתם קוראים את הכתוביות באנגלית ופונטית. זה מאפשר לכם להתרגל לצלילים של השפה, לדיקציה ולאופן שבו האותיות והמילים נשמעות ומתנגנות, ולתרגל דיבור בעברית. אני ממליצה לכם בחום לתרגל דיבור בעברית. פשוט תקראו את הכתוביות בעברית פונטית כדי לדבר עברית נכון, מדויק, כמו דוברי עברית. עם הזמן וככל שתלמדו עוד ועוד שיעורים בעברית, אתם תלמדו ותזהו יותר מילים שאני אומרת. זו דרך מצוינת ללמוד לדבר עברית כמו שדוברי עברית מדברים וכמו שישראלים מדברים בימינו. אם עדיין לא צפיתם בפלייליסט PSP, Phonetic System for Pronunciation שלי, אני ממליצה לכם בחום לצפות בשלושת הסרטונים לפי הסדר. ברגע שתצפו בשלושת הסרטונים, אתם תדעו להשתמש בשיטה שלי, השיטה הפונטית שלי, כדי לקרוא כל מילה בעברית ולבטא אותה נכון, מדויק וברור כמו דוברי עברית. זו השיטה שבה אני משתמשת בסרטונים האלה וגם בכל השיעורים שלי ובכל הספרים שלי. אתם יכולים למצוא לינק לפלייליסט בתיאור של הסרטון וגם כאן למעלה. אם אנחנו לא מכירים, נעים מאוד, שמי ענבל עמית ואני עוזרת לדוברי אנגלית ללמוד ולאהוב עברית. אני עושה את זה כאן בערוץ יוטיוב שלי עם סרטון חדש שעולה בכל יום ראשון. אז אם לא נרשמתם עדיין לערוץ שלי, אתם מוזמנים ללחוץ סאבסקרייב וללחוץ על הפעמון כדי שתקבלו הודעה כל פעם שסרטון חדש עולה. בנוסף, אני מלמדת שיעורים קצרים ויומיים באינסטגרם שלי. אז אם אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אתם יותר ממוזמנים להצטרף. הלינק לאינסטגרם שלי יהיה גם בתיאור של הסרטון. יש לי מדריך חינם חדש, מצוין אם אתם רוצים להתחיל לדבר עברית בפחות מ4 שעות. הלינק יהיה בתיאור, אתם מוזמנים להוריד אותו בחינם. אני גם המחברת של חוברות עבודה, ספרי צביעה ומחברות בעברית, כולם נמכרים באמזון כרבי מחר. הלינק למצוא את כולם יהיה בתיאור. מאחר שהסרטון הזה מתחיל סדרה חדשה של סרטונים בערוץ שלי, חשבתי שיתאים שנדבר על התחלות. אז בואו נדבר על איך מתחילים שיחה בעברית. כדי להגיד שלום, אנחנו יכולים להגיד שלום. אם אנחנו רוצים להיות פורמליים, זו הדרך לעשות את זה. אם אנחנו רוצים להיות פחות פורמליים, מה שרוב האנשים בישראל אומרים כדי להגיד שלום זה היי, ממש כמו באנגלית. אתם יכולים להגיד היי או היי. דרך נוספת, נפוצה ולא פורמלית להגיד שלום לקוחה מערבית.
המילה אהלן מערבית נטמעה בשפה העברית ובתרבות הישראלית, והרבה מאוד אנשים אומרים אהלן כדי להגיד שלום. הם לא מבטאים את ה באמצע המילה. זה לא אהלן, זה אהלן. ההי לא נשמעת. אז אנחנו יכולים להגיד אהלן כדי להגיד שלום. אז יש לנו שלום, היי, היי, אהלן, וכמובן שאנחנו יכולים להגיד בוקר טוב, אם זה בוקר, צהריים טובים, אם זו שעת צהריים, אחר הצהריים טובים, אם אנחנו בשעת אחר הצהריים, או ערב טוב. לילה טוב לא כל כך נאמר כאמירת שלום ופתיחה של שיחה, אלא יותר לסיום שיחה, או כדי להגיד לילה טוב, אנחנו הולכים לישון. כל המילים שציינו עד עכשיו רלוונטיות בין אם אנחנו גבר או אישה, בין אם אנחנו מדברים עם גבר או אישה. אם אנחנו נפגשים בפעם הראשונה, אנחנו יכולים להגיד שנעים לנו מאוד להכיר. יש לנו שתי דרכים עיקריות להגיד את זה. אחת, נעים להכיר. השנייה היא להגיד נעים מאוד. שתיהן יכולות לשמש אותנו בסיטואציות יותר פורמליות ופחות פורמליות. ושתיהן רלוונטיות לשני המינים. נעים להכיר, נעים מאוד. בין אם אנחנו פוגשים גבר או אישה. בעברית, כמו באנגלית ובשפות אחרות, יש לנו יותר מדרך אחת לשאול לשלומם של אנשים. בואו נראה את האופציות השונות ומתי כדאי להשתמש בכל אחת מהן. האופציה הפורמלית והמכבדת ביותר היא מה שלומך אם אנחנו שואלים גבר, או מה שלומך אם אנחנו שואלים אישה. אם אתם רוצים לשאול לשלומם של בוס, קולגה, אדם שאתם לא מכירים, מכבדים או רוצים ללכת על בטוח, תשאלו מה שלומך גבר או מה שלומך אישה. אבל מה שלומך ומה שלומך אנחנו יכולים לשאול גם בסיטואציות לא פורמליות, גם אנשים מאוד קרובים לנו, גם חברים וקרובי משפחה. כך שמה שלומך לגבר או מה שלומך לאישה, זו אפשרות שכוללת את כל המצבים וההקשרים. אופציה פחות פורמלית ומאוד נפוצה היא מה נשמע. מה נשמע לא משתנה אם אנחנו שואלים גבר או אישה, ככה שזה יותר קל. בישראל רוב האנשים ששואלים חברים או קרובי משפחה מה שלומם, ישאלו מה נשמע. שתי אופציות נוספות ופחות פורמליות עד סלנגיות הן מה המצב ומה קורה. שתיהן מתאימות לשני המינים, מה המצב, מה קורה. אפשרות אחרונה, גם היא לא פורמלית בכלל, היא מה חדש. אז יש לנו מה שלומך, מה שלומך, מה נשמע, מה קורה, מה המצב, מה חדש. שאלנו או נשאלנו מה שלומנו או מה שלומם. התשובה יכולה להיות טוב, בסדר, אין חדש, הכל טוב, הכל בסדר, ולכל אחת מהאופציות האלה אנחנו יכולים להוסיף תודה. הכל בסדר, תודה. הכל טוב, תודה. טוב, תודה. בסדר גמור, תודה. האופציה היחידה שלא הייתי מוסיפה תודה אחריה היא אין חדש. זה קצת נשמע מוזר. אם שאלו אותנו מה שלומנו ואנחנו רוצים לענות ולשאול בחזרה, אנחנו יכולים לעשות אחת משתי האופציות הבאות.
לענות, טוב, בסדר, הכל טוב, תודה, ואז להוסיף מה שלומך, מה שלומך, מה המצב, מה חדש. אופציה שנייה היא לענות ואז להוסיף מה איתך לגבר, מה איתך לאישה. אלו אופציות לא פורמליות, והאופציה הפורמלית שלנו היא כאמור מה שלומך, מה שלומך, כשאנחנו שואלים בחזרה. אז אנחנו יכולים להגיד מה איתך לגבר, מה איתך לאישה, כדי לשאול מה שלומם בחזרה. אופציה נוספת למה איתך, מה איתך, היא מה אצלך לגבר, מה אצלך לאישה, ולשתי האופציות האלה של מה איתך, מה איתך, מה אצלך, מה אצלך, אנחנו יכולים לשאול ברבים. אם אנחנו רוצים לשאול זוג עליהם, או שאנחנו רוצים לשאול מישהו או מישהי על המשפחה, או על יותר מאדם אחד, אנחנו יכולים לשאול מה איתכם או מה אצלכם. עכשיו בואו נשים את כל מה שלמדנו ביחד כדי לראות איך שיחה יכולה להישמע. שלום, היי, מה נשמע? בסדר גמור, תודה. מה איתך? הכל טוב. ואנחנו יכולים להשתמש בכל האופציות שלמדנו כדי ליצור ורסיות, גרסאות, אפשרויות שונות לשיחה הזו. ככה אנחנו מתחילים שיחה בעברית כדוברי עברית וכישראלים. תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים להגיד בעברית, ואילו סיטואציות הכי חשוב לכם לדעת איך לנהל שיחה בעברית. אני מקווה שנהניתם מהסרטון ונתראה ביום ראשון הבא. תודה ושלום.